אתה רוצה אבטיח? אני יודעת. זה. כמה זה? 2.5? לא. שקול לי את זה, כמה זה עולה? כמה? 18.90. טוב, תפתח לי משולש כזה, אני יודע. וכך, פה. רק משולש קטן. וואו, וואו, איזה גודל. וואי, איזה יפה. וואי, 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 וואי. וואי, וואי, וואי. מה זה? 100 דולר. איזה 100 דולר מפה? למה, מה? אז זה שלי. איזה מגניב. מגניב. תח, תח. תח, נראה, אולי יבוא משהו. תח, נראה. איי, איי. בוא'נה, לא מאמין, יא אללה. בוא נראה את המתחיל אצלך. תביא, תביא את כל הבסטה. מה קרה לך, עזוב? מה מספיק ליום? תביא לי את כל הבסטה, מה קורה לך? אז אתה עובד, בחיי טובה. הבן אדם חייב למכור הבטיח, מה? לא, הנה, מה אני מכרתי לך? לא, אני רוצה את כל הבסטה, אני רוצה. לא, לא, לא. עזוב, אתה לא רוצה למכור, בחייך, כל הבסטה לא מכרת. עזוב, בחייך. כל הבסטה, מה יש? למה לא? ממתירים בגבדה, פום פום, ממתירים בגבדה, פום פום, ממתירים בגבדה.